היי חברים, כאן אנחנו בסרטון חדש, משחקים בכדור 4. כמו שאתם רואים עברתי את כל השלבים, והיום אני הולך לעשות אתכם מ-1 עד שלב 15. אם תרצו עוד תרשמו לי בתגובות, ובבקשה תרשמו לערוץ, יש לי חלום להגיע ל100 סאבים ומשם להמשיך. יאללה, אנחנו מתחילים. זה אמור להיות קל, אני יודע, אולי עשיתי סרטונים על זה. עכשיו אני הולך לחזור לזה. אם תרצו אני אשחק במשחק אחר, מה שבא לכם. אני לא, אם תרצו גם ברול סטארס, אני יודע שברול סטארס חוזר, אבל אני כאילו יכול להתחיל להשתמש איתכם בברול סטארס אם תרצו, כי אין לי משתמש. אבל אם תרצו אני אתקין. אוקיי, אנחנו בשלב 3. איזה כיף, עוברים את זה הכי מהר שאנחנו יכולים. כמובן לסיים את כל השלבים בזהב. זה הולך להיות קשה, אבל אנחנו יכולים להצליח, אני סומך עלינו. אוקיי, יש פה כדור, נרים אותו. יאללה, סיימנו עוד שלב, אנחנו בשלב 4. בואו ניקח פה את זה, נעשה כמה שאנחנו יכולים יותר מהר. אוקיי, 5% עדיין. מה זה? אם אני אתעכב אני אתעצבן מאוד, מאוד אתעצבן. זה יכול לעצבן. אוקיי. אוקיי. לא, זה לא מפריע, זה לא מפריע. בסדר? מה? אוי! זה מעצבן. מבטיח לך זה מעצבן. אוקיי. בואו נראה. מה? אוי, זה... שם, יפה. אוי, סליחה על הרעש. סליחה חברים. לא. 3. לא נורא. אני אגיד לכם מתי אני כבר חייב לסיים. אוי. אוקיי, אם אתם רוצים שאני אשחק במשחק אחר, לא אכפת לי, העיקר תרשמו לערוץ. תשחק מה שבא לכם. אני גם, אם אתם רוצים אני יכול לחלק לכם דברים. כמובן, אם תקשיבו לי חיים. אנחנו בגלל שלב כמה שיותר מהר, כמה שיותר טוב. שלב 8. וואי, לא נראה לי שמספיק. השור הזה הורג אותי. אני מקווה שנספיק. 3% עדיין. עדיף לא להפיל את הפטיש, הוא יכול גם להפיל אותנו.
זה לפעמים לא כזה קשה. פה אני זוכרת צריך למשוך את זה בשביל לעלות לזה. זה קטע קשה. אני כל שניה בדיוק. אם זה מפריע תגידו לי בסרטון הבא. תשמעו לי בתגובות כל מה שאני צריך לעשות, שאתם תאהבו את הסרטונים שלי. יפה. שלב 9, אנחנו בדרך. אם לא נצליח נעשה עד שלב 10 ואז אני אעשה עוד סרטון שאני אעשה עד שלב 15, ואם תרצו אני יכול לעשות עוד סרטון שאני עושה כבר את השלב עם העצים וכל הזה, ואז שם מתחיל הבלגן, אוקיי? אבל הצלחנו בזהב. זה קשה. לא. אוקיי. לא. בסדר, לא עושה את כל השלבים בזהב. עדיין חשוב לי פתאום נפל פול בלי ששמים לב. 3%. זה לא זז, זה לא זז. הלו! זה לא זז. אני לא יודע איך אנחנו מצליחים לעבור את זה. לא. וואי, אני מצטער חברים, זה פשוט, אני צריך לדחוף את זה נראה לי יותר חזק. לא, זה בסדר לא עושה עם הכל זהב. מקסימום לא. בסדר, לא חובה לסיים הכל בזהב. ואני חייב בשבילכם 3%, וואי. לא רדיף, אנחנו כבר בשלב שנייה 12. ואנחנו בשלב 12, וואי. קנים מהר, איזה כיף. ככה מריץ את זה. מהר. אוקיי. סלע. אוקיי, זה קשה. יש פה שוב. סליחה. יפה. אימא'לה. אנחנו בשלב 13 חברים. שלב 13. יש מצב שנסיים היום את הבוס. אני מקווה שנספיק, ואז אם תרצו אני אעשה או משחק אחר או שאני אמשיך מה שתרצו, כי אני יודע לרוב אוהבים ברול סטארס, נכון? תרשמו לי בתגובות מה אתם אוהבים, רובלוקס או ברול סטארס. אוקיי, הרגנו. הופה. שבכלל אתם אוהבים את המשחק הזה, אני לא יודע. אתה לשחק אותו? אולי אתם אוהבים אותו כי הייתי לשחק אותו פעם 200 צפיות בערך. סרטון הכי טוב שלי. יש מצב ברול סטארס אני ארוויח יותר צפיות, אני מקווה. תגיבו לי בתגובות מה אתה רוצה שנשחק ואיזה משחק אתם הכי אוהבים. אני אקשיב לרוב, אני אשתדל שנשחק את כל מה שאתם רוצים. וואי, אנחנו עוד שנייה בבוס. עוד שנייה אנחנו בבוס. זהו, אנחנו בבוס עם 1%. עוד יכול להתחבר. בואו נעשה את הבוס בשביל שזה לא יתחבא לנו.